אבא שלי עליו. מפקד החטיבה, אתה מציק לי. סרטון, ראית את זה מפורסם? אהלן, אני איתן, אני בן 13 ואני הבן של מפקד חטיבה 188. והיום באתם לחטיבה הכי טובה בצה"ל. בר-לב! עומר בר-לב! וואלה, בר-לב זה הקצין אג"ם שלנו. הכי טוב בצה"ל. עומר. תקלי, זה סמל יפה. לאף חטיבה בצה"ל אין כזה סמל יפה. ברק בעיניים! כי לכל החיילים פה יש ברק בעיניים. תקל, איזה מגניב. הייתי תמיד מבקש מהרס"ר עם דברים כאלה שיתפרו לי מדים קטנים, הייתי רוצה ללכת עם זה. עכשיו בן כמה? 13. 4-43? מה שאני יודע? עוד 30 שנה אתה תהיה מחד, אני מאמין. בנוסף לזה אני גם מנהלת את האינסטגרם של החטיבה. פתחתי את זה בשביל להעלות את המורל ודברים כאלה, שחיילים יראו את עצמם, שישלחו. יש היום 1860. זנזורי! סליחו. וואלה, זנזורי, מי הקצין הכי צעיר בחטיבה? למה יום אחרון? כי אני עובר לכביש 74. אני אוהב את זה, אני אוהב לבוא, אני אוהב את מה שאני עושה פה, לדבר עם אנשים, לדבר עם חיילים, וזה כיף לי. פעם אחת שואה מגד בגזרת שקף באיו"ש, הייתי שם באירוע של חדירת גדר, זה היה ממש מגניב, כולם קפצו, וחטיבת טנקים מעולה, גם רואים את זה. חיילים טובים, מ"פים טובים, מט"קים טובים. דני, יש אוכל טוב היום! מה קרה את יותר נמכין שניצל? לא השתחרר? וזה ריף, השקמיסט הכי טוב בצה"ל. והלשכת מח"ט. באה אני ברובי היום פה, עושה דברים. אחד מפקד החטיבה. אני יוצא עכשיו עם אובל לבוחן רב 71. זה תרגיל שכל גדוד היום בצה"ל עובר. תרגיל מדמה מלחמה מול חיזבאללה. אנחנו בבוחן רב 71, פה ברמת הגולן. שטח יש קלה. מעניין, הנה טנקים נוסעים. יורד פגז. זה הוא מעלה את כל... אתה עוקב? הוא מעלה את כל... אני אתן אינסטגרם. טוב, אני ניר, אני מח"ט 188. אני איתן, אני הבן שלו ואני בן 13. איתנו חלק מפקל הכיסים שלי. בסדר, הולך איתי מקום למקום. יש לו תמונות מכל גזרה אפשרית לדעתי בארץ. סך הכל הוא בן של איש צבא. הוא חי את מה שאבא שלו עושה. אתה רוצה לומר משהו? איזה רואה את עצמך? בעוד כמה? בעוד 10 שנים. תחשוב טוב על התשובה. קצין בחטיבת גבעתי. אין בעיה. כל דבר שיתרום, בכל מה שהוא יעשה, אבל בטח בצבא, מבחינתי שיהיה. מכיוון שהוא גם נורא נוכח בחיים הצבאיים שלי, אז הוא סופג כל יום את המשמעות של מה שאבא שלו עושה. ההשקעה עד הקצה, והמחויבות, והמסירות אפילו, עבור משהו שהוא לא העסק הפרטי שלך, אלא... משהו שהוא גם למען האחר, כי אין לנו ארץ אחרת ואין מקום יותר טוב לחיות בו מאשר מדינת ישראל. אני אוהב את זה. מה? אני אוהב את כל מה שעושים. אני אוהב את זה, אני מתחבר לזה. זה כמו שיש ילד שמתחבר יותר לכדורגל, אז אני יותר מתחבר, אני חושב, לצבא. מה אתה יודע היום, בגלל שאתה רואה אותנו ככה בצבא, לגבי החיים? מה אתה ככה מבין? תודה. שאני רוצה כאלה חיים בלב. זה ממלא אותי, נגיד, באושר שאני באה לאימון טנקים, נוסעים, פגזים, דברים כאלה, זה ממש כיף. זה נאמר על הראשונה לעיני המצלמות. זה גם, עכשיו גם זה נחתם, אתה מחויב לזה.